מה קורה חברים? כאן ליין והייתי בסרטון חדש, וכן חברים, היום נדבר לכם על הסרטון חדש של פריים סטונס באתגר מאוד קשה. אתגר זה מאוד מאוד קשה, כי אסור לי לקחת פאוור-אפס או פאוור-קיופס או ג'יימס, אחרי שתרצו לקרוא לזה. חייב סול, נכון, ובכלל רציתי לי... זה משהו כמו כל סרטון, שכחתי לשים פייס כאילו. תודה! זה יבוא עוד מעט, אני מאמין. אני לא צריך להספיל מזה, נכון? לא, אני צריך להספיל. וואו! זה הדבר הכי משפיע סתימי. לא, אני מספיל מזה. זה מביך, וואו. ואז חברים שרוצים להצטרף למועדון שלי. כן, זה המועדון. זה המועדון הראשון של הערוץ שלנו, כן. מי שרוצה יכול להיכנס ומי שלא... לא. אוקיי. אני כרגע אשאיר את זה בזמן בלבד. סתם פתוח, כולכם תוכלו להיכנס אם בא לכם. נגר... כמה גביעים? כן, גביעים 25,000 גביעים, סתם. שזה יהיה הגן 1,200, יאללה. גם זה טוב. ורק לא הבנתי למה זה לא נותן עכשיו לעשות פייסקאם. בא לי שיראו אותי בסרטון תוך נחאה. לא, עד שראו אותי. כמה שניות. פאק. ייי. טוב. אוקיי. אני נמצאת במפטר נורמלית, מישהו שחייב פאוור-אפס. נראה לי פחות או יותר שיקשה עליי. נראה לי טוב. דובדים, טעם, חזקן. סליחה. גם לערוך את הסרטון אתם לא רוסקי שלא רוסקי. וואי, באתי גם לקחתי את הפאוור-אפס, מזל שלא, שכחתי שאני ביד גור. יא. לא! אומייגאד. עכשיו אני חייב להתאבד בזום. לקחתי ג'ם ואני מת. מה? טופ 4, אני בשוק, היה לי פה פוטנציאל, אתם יודעים. וגם עלינו רנקה, כן. וכן חבר'ה, פתיחת טבעית פשוט מטורפת. בברול פאס הבא, כל הברול פאס, אני אחסוך את ג'יימס, כי אני, כן, מאוד קמצן. אז כן, אנחנו נחסוך ג'יימס ונקנה את הברול פאס הבא. אני אקנה קיצור את הברול פאס של עונה 7. ועד עונה 7 אני הולך לחסוך מלא תיבות לפתיחת תיבות מטורפת. בוא ננסה לעשות את זה פעם, רק בלי לקחת ולא להתקרב. לא, דמות שמולדה גם בתיק, נראה לי זה גם חכם. כן, דמותה, כאילו צריך לעשות הרבה דמות מקרוב, אז אתם יודעים. ואסור לקחת פאוור-אפס ג'אם. לא, אני ממש לא מוכן להיפסל על ההתחלה. איזה אפס מבטיח אם אני יורק טוב. שבא, הוא כל כך מפתה אותי לקחת את זה. אבל לא בעיה, אני מאתגר. תכף זה, אומייגאד. איזה אפס הוא. אפי. La, nice. Come on, man. נשבע. טוב, לפחות אבל חייב מקום בשם. אז
בגובה שלנו. אומייגאד, עכשיו נראה לי ניקח דמות, נגיד, קולות. מקווה לא להפסיד, כן, לא, זה לא ידעתי חשוב נגבי, אין לי כוח. טוב, יאללה, בוא נעשה את זה. ממש, שהם גם במציאות בטח, סתם. יש לי, גאדג'ט שלי פה. אני מצטער, זה גאדג'ט של קולות, כן? גאדג'טים אני לא מוכן יותר. לא, בעצם אני יכול לקרוא את זה גם פה, כן. איך לא חשבתי על זה? לא, אבל אתם רואים את זה ככה, זה לא טוב. אוי, אני ככה גם טוב, נכון? אוקיי, יש פה נענית, very not nice, לא, זה לא nice, למה אני אומר את זה? אתם יודעים איזה קשה זה לנצח בלי שום פאוור-אפס? וואי. אומייגאד. חבר'ה, כל הזמן הזה לא שמתי לפס. טוב, אני לפחות אנסה לקחת פה בשעות, כאילו, אתם יודעים, זה לא כאילו 22, אני לא רוצה להגיד מדי. אני רוצה להלוד את ילדים, כן? איי, פויל, אוללה, פגע בו. לא! זה מגיע לי. איי, זה גם 6 גביעים. אומייגאד, חנה, נמך את המשחק, מה זה? נדפקתי, זה אתגר קשה מאוד. לא, תפתח, זה הגיע לשם שאני עושה בחיים שלי. אני לא יודעת בשביל לקחת, נראה לי פן. יש לי הרגשה לגבי פן. זה קרה. קיצור, מצידי סרטון הזה יש 20 דקות, אבל של 74%, זה לא כזה מזיז. בואי פים, אומייגאד, אני תמיד בא לפתוח תיבות. נראה לי הדבר הכי חכם שאני תחת יכול לעשות. פשוט להרוג אנשים ולהוריד לאנשים מפאוורפס. זה לא חכם, אבל זה הכי חכם. זה מפתה אותי להרוג אותם ולקחת להם את הפאוורפס. פייסקים מסריח. אני בקושי זז בגללו. תנו להיות בבוש חמוד. אני סתם דחת את פייסקים. אני חייב מקום לפחות שני. עכשיו שיניתי את זה לשני, כאילו. ממש קשה לו לקחת פאוורפס. מי לא רגיל לקחת פאוורפס בעולם הזה? אין באמת טועד. איזה טיפש, מה הוא עושה? שבא. אם מישהו היה קופץ עליך, היית שם את הגאדג'ט, ואז זה כאילו פחות יותר לברוח. כמה דמג' הוא עושה לי. לא, אולטי. אין לך נתנת לי את כל החיים. למה יש לי לבים? יש, הצלחנו באתגר המסריח הזה, סוף סוף. ועם אינטרנט חר. כן. אומי. טוב, פשוט תדובל לזה. קיצור, אני הולכת לתקן שנייה משהו באינטרנט, אתם יודעים. ואני אחזור לכם, כי אחרי זה נעשה כמה משחקים לסיום, ונחזור לכם. שנייה, נו. וואו, got some line, פלא.